תשמעו סיפור, יש כלל בחיים שאני לא צריך את האנשים עם הכיס, גם לא עם הלב, אני לא פוגע באף אחד כמו שפגעו בי. אז תשמעו סיפור, בחודש ספטמבר הייתה לי שחקנית במאגר שנגמר לה המנוי השנתי, פניתי אליה לגבי חידוש. היא הייתה בחודש לפני באוגוסט, באיזושהי סדרה לערוץ 12, סדרה שלי מאוד מפורסמת, כולכם הולכים להכיר אותה בחורף הקרוב. אני אומר לשחקנית שנגמר לה המנוי ורוצה לחדש, אומרת לי קודם כל שאני אקבל את הכסף על ההפקה שהייתי. אמרתי לה מה זה קשור אחד בכלל לשני? צריכה להגיש דרישת תשלום, יהיה לי מועד תשלום, תקבלי, זה לא קשור. מתחילה להתווכח איתי ואומרת שהתשלום ההפקה הוא בראשון לעשירי. היא דיברה כנראה עם אנשי צוות, עם אנשי הפקה, שמקבלים את התשלום לפנינו. אנחנו מקבלים את התשלום ההפקה הזאת, שוטף פלוס 45, זאת אומרת באמצע אוקטובר, וגם אז זה בצ'ק, אז יש עוד כמה ימים עד שאפשר לגעת בכסף הזה. אני בכלל מחויב לשלם לאנשים שוטף פלוס 60, כי יש הרבה הפקות שמשלמות באיחור, או שזה נופל סוף שבוע או חג, תמיד אני לוקח כמה ימים של ריזיקה. טוב, אז היא פונה אליי באיזה יום שישי אחרי זה ב-11 בבוקר, בזעם נוראי, עם הודעות נוראיות, למה אני לא משלם, ואני עובר על החוק, ובלה בלה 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 בלה, ואני מסביר לה שהכסף בכלל יגיע מההפקה. בכלל גם לא יגיע דרישת תשלום או שכר אומנים, אחת רוצה לקבל את הכסף. בכלל לשאול אותי איך מגישים וזה, אני נותן לה הסברים, והיא לא מתייחסת למה שאני אומר. אני אומר בואי נרים לטלפון, נגמור את הסיפור הזה. מתקשר אליה ובמשך קרוב ל5 דקות היא לא מפסיקה להמשיך ולצרוח עליי. בטירוף, ממש בטירוף. אמרתי טוב, מספיק. כתבתי עוד הודעה בוואטסאפ, המשיכה לא להתייחס, אמרתי אני חוסם אותה, זה נורא נדיר שאני חוסם לקוח ואני מסתונה לעשות דבר כזה לבן אדם, כתבתי לה סיכום סופי בעניין הזה. טוב, עובר כמה ימים, תחילת שבוע, היא פנתה להפקה, לעוזרת במה של ההפקה ולהנהלת חשבונות, אומרת להם שאני לא משלם, פגע בשם שלי, ראיתי לחברת הפקות, אמרה לי כן, אתה צודק, זה בכלל עניין שלכם, אני לא התייחסתי למה שהיא אמרה, אבל עדיין זה דבר שהוא לא נעים שפונים לספק שלך, ואומרים לך שאתה לא משלם לבן אדם שעבד אצלך. הגיע כמה ימים, היא קיבלה את התשלום, היא בכלל שלחה לי הודעה בכלל באפליקציה של 800 שקל, היה מגיע ל500 שקל, אני בטעות עשיתי אישור, אחרי זה החזירה לי 300 שקל, אחרי זה שהוא דין ודברים, אבל מבחינתי הסיפור הזה נגמר, אני יודע לשכוח ולסלוח, מבחינתי כל בן אדם שהיה בג'וב טבעי יכול לחזור, הדלת פתוחה, במקרה הזה מספר הוואטסאפ פתוח. אם אתם רוצים עוד עדכונים וטיפים, כנסו לערוץ, תעשו לייק, תעקבו.